טוב, בתל אביב זו כבר מסורת, העיר הלבנה חוגגת לילה לבן, הרבה מאוד אירועי תרבות שהסתיימו רק בבוקר למי שיחזיק מעמד. הנה הדיווח של כתבתנו דן הרמן. ערב טוב ינון, אני מקווה ששתית הרבה קפה שחור כי הלילה הלבן הזה הולך להיות ארוך ועמוס במיוחד. 8 שנים שתל אביב חוגגת את הכרזת אונסקו על העיר כאתר למורשת שימור תרבותית. 800 אירועים לא פחות נערכים הלילה ברחבי תל אביב, רובם הגדול פתוח לקהל הרחב חינם אין כסף. אנחנו נמצאים מחוץ לבית ביאליק בתל אביב, אחד ממבני הבאוס היפים ביותר בעיר. כאן דווקא חוגגים לילה שחור עם 35 הרכבים של מוסיקה שחורה, אבל בצד השני של העיר פורטיס יחכה לכם בנמל יפו, גידי גוב במופע זריחה בחוף הצוק, הפנינג מונדיאל, איך אפשר שלא, בסדרות רוטשילד, ועוד הרבה אירועים לא שגרתיים שכדאי להספיק עוד הלילה. שיהיה לכם לילה טוב. אז זה היה הדיווח של דנה הרמן מתל אביב.